כיפים, השיעורים הם מעצבנים. והיום הסרטון שלנו יהיה על כמה שהשיעורים מעצבנים. שיעורים זה משהו שרק לבלבל את המוח. שיעורים זה משהו שמטמטם את המוח. שיעורים זה משהו אפור, נוראי. נכון, זה דבר נורא והיום. ובמיוחד למורים. נכון, זה הדבר הכי נורא. הם המפלצות שבמפלצות של כולם. והשיעורים הם העוזרים הנוראים שלהם. נכון, כי זה הדבר הכי נוראי. והנה הנעל שלי, אני עומד לדרוך על אחד מהמורים. זה כמו כיסא שנופל לך פתאום על הראש ואתה נופל. אקשן. נכון, הוא צודק מאוד. וזה הדבר שהכי נורא. וזה הבית ספר שלנו, זה הבית ספר שלנו. בית ספר יבנה, כי אתה הבית ספר הכי נורא בעולם. והנה הוא, הסמל. וזה בית ספר נוראי. מה נעשה? ככה החיים. אבל יש לנו צהרון מושלם. מותר להביא פלאפונים, מותר הכל. אבל החיים יפים. וגם אסור להביא פלאפונים לשיעורים. אם הפלאפון מטלטל, מחרימים לך את כל פלאפון לשנתיים. למרות שהיום ויתרו לנו קצת, רק אמרו לעשות את הפלאפון על שקט. והיום נלמד איך לומר לא רוצים שיעורים. עכשיו, בתשובה שכולם יענו, לא רוצים שיעורים, לא רוצים שיעורים, אבל ככה אנחנו אומרים. ובבקשה תעשו לי 1000 לייקים. נכון, ואם אתם אוהבים, אז אפילו תיתנו סאב. אבל סליחה שאנחנו עכשיו אומרים כדי לא לסוף הסרטון. השיעורים זה דבר נורא. היום לא ויתרו לנו על החמת פלאפון. בסוף וויתרו לנו כי זה היום של סאבוונסרס וזה היה מאפן לגמרי. יאללה ביי. יאללה ביי, תנו לייק או סאב וזה יעזור מאוד.